ארגנטינה 1970. זו התמונה האחרונה של כל המשפחה שלי ביחד. הנה אני מחזיק את אחותי הקטנה קלריסה. זמן קצר לאחר שצולמה התמונה, הובחן אצל קלריסה פיגור שכלי קל. אמא שלי שרה התגייסה כל כולה לטיפול בקלריסה. היא חיפשה תשובות ופתרונות אצל כל המומחים בלא הרימה ידיים, עד למותה הפתאומי בשנת 1982. אבא שלי בוני, בשנים האחרונות, מאבד בהדרגה את מאור עיניו והתעבר כמעט לחלוטין. אחותי הבכורה גרסיאלה, לאחר מות אמי, היא נשאה בנטל העיקרי של הטיפול בבית ובקלריסה. היא לא נישאה ולא הקימה משפחה. אחותי אינס עלתה לישראל ביחד איתי בגיל 18. ששנינו עלינו לארץ, המשפחה נחצתה לשניים. הם שם, ואנחנו כאן. בארגנטינה קראו לי חורכה. כשעליתי לארץ החליפו את שמי ליוחנן. כאן בניתי לעצמי חיים ישראלים למהדרים, עם אשתי נני, דירה ברעננה, משכנתה ושני ילדים שמדברים רק עברית, סנדרה ואיתמר. אוקיי! הקריירה שלי כבמאי סרטים ומרצה לקולנוע התקדמה בקצב משביע רצון. יש לי סקופ, והשחקנית והבמאי במיטה ביחד. איתו עוד לא ישכבתי. אבל הכאב על הניתוק מהמשפחה בארגנטינה ליווה אותי לכל מקום. הגעגועים הפכו לחלק משגרת חיי. הקשר נשמר באמצעות שיחות טלפון ומכתבים. אבא שלי כתב כל יום. עד שיום אחד הגיע בדואר מעטפה אהבה מהרגיל. במקום מכתב אבא שלח קלטת. A través de la máquina me tiró un nuevo zarpazo. Cuando terminé de escribir casi las dos hojas de rituales, Priscila vino a ver y advirtió que no había salido nada, que no había cinta. Graciela, שאף פעם לא כותבת, צירפה לקלטת מכתב ארוך של שלושה עמודים. היא כתבה שאבא כבר כמעט עיוור לגמרי והעול כבד מדי עבורה. לראשונה מזה 20 שנה, היא ביקשה ממני ומאינס שנבוא ונעזור בנטל המשפחתי. האינסטינקט הראשוני שלי היה לארגן מיד מבצע איחוד משפחה ולהביא את שלושתם לישראל כדי שיחיו כאן לידינו.